אנו נמצאים במרכז להבה אשר באור יהודה, אחד מ-14 מרכזים הפזורים על פני כל הארץ, פרויקט של ממשלת ישראל לצמצום הפערים הדיגיטליים. לכאן באים מבוגרים וצעירים כדי ללמוד מחשבים ואינטרנט. בואו נראה. מה זה מרכז להבה? ראשי תיבות של להבה זה בעצם לצמצום הפער הדיגיטלי בחברה הישראלית, ומה שאנחנו עושים בעצם זה נותנים קורסים, הדרכות, הכשרות לכלל האוכלוסייה בנושאי מחשבים. כל הפעילות היא חינם, בלי כסף. גם אנשים שלא יודעים בכלל אפילו מאיפה מדליקים את המחשב יכולים לבוא ללמוד כאן? יותר מזה, אפילו לאנשים שמעולם לא נגעו במחשב ומפחדים להתקרב לקופסה הזאת ולהדליק את המחשב, זה המקום לבוא לכאן. אנחנו בנינו את הקורסים ככה כדי להתגבר על הפחד, להתגבר על החשש ובעצם לפתוח את כל העולם הזה שנקרא מחשב ואינטרנט בפני האוכלוסייה. יש 14 מרכזים כאלה ברחבי הארץ, בעיקר בפריפריה. רוב המרכזים הם בדרום הארץ ובצפון. במרכז יש בעצם את אור יהודה ורמלה. מי מגיע למרכז? למרכז מגיע כלל האוכלוסייה, מילדים בגיל הגן בגילאי 4-5, עד מבוגרים בגיל 80, 90 ומעלה. רוב האנשים מגיעים בגלל שאין להם את המחשב בבית, או שיש להם יותר חשש מהרעיון של המחשב? בעיקר שיש להם פחד מהמחשב. הרבה אנשים יש להם מחשב בבית, הילדים משתלטים להם על המחשב, והם מפחדים אפילו להתקרב למכשיר הזה. ואנחנו בעצם כאן פותחים אותם בפני העולם הזה. רות, כמה זמן את במרכז להבה? 3 שבועות. מה גרם לך להגיע ללהבה? אני נמצאת במועדון גמלאים ברמת גן, והציעו לכמה אנשים אם אנחנו רוצים ללכת ללמוד מחשבים. מזל, כמה זמן את גולשת באינטרנט? 3 שבועות. איך פתאום הגעת לזה? טובה שתהיה בריאה. היא שיחה לבת שלי, היא אומרת לבת שלי, תשמעי, יש לנו מפסע ללמוד מחשבים. אז היא אומרת, תרשמי את אמא שלי. אז טובה באה ואומרת לי, את יודעת, רשמתי אותך למחשבים. אמרתי, אני במחשבים. אני לא מבינה אפילו להסתכל עליהם. לא, מה פתאום. היא אומרת לי, עזור לך, את באה למחשב? כן, את באה למחשב. אמת, אני באתי למחשב, ויש לי הנאה גדולה מפה. אני מחכה ליום שאני אגיע לפה, רק ללמוד את המחשב. מה הטיפ שלך למי שרואה עכשיו את הכתבה ורוצה לשפר את היכולות שלו במחשב? לנסות, אנחנו אומרים לכל מי שמגיע לכאן בתחילת קורס, תנסו ותטעו. ככל שתטעו יותר, תדעו יותר. מה שיתוף הפעולה של להבה ופורטל מודקה? בעצם פורטל מודקה ופרויקט להבה חברו ביחד על מנת להעביר קורסים ייעודיים לגמלאים. הקורסים מפורסמים באתר מודקה. הגמלאים מתקשרים, נרשמים לקורס, ובעצם מגיעים למרכזי להבה ברחבי הארץ על מנת לעבור קורס שנבנה במיוחד בשבילם, שמשלב גם 2 שיעורים בתוך הקורס על פורטל מודקה עצמו. מה דעתך פורטל מודקה? פורטל מודקה הוא מאוד חיוני. פה אנחנו יכולים לראות כל מיני דברים מה שמתאים לנו. איזה סיפור מרגש אתה יכול לספר לנו? יש זוג של אנשים מבוגרים מפתח תקווה מעל גיל 80 שלפני שנה בערך עברו כאן קורס במרכז, ומאז כל יום שישי הם דואגים להגיע לכאן ב8:30, לעבוד עם המחשב, לשאול את המדריכים שאלות, כל פעם להתקדם עוד קצת, דברים שהם שכחו או שלא ברור להם, וגם איתם יש בעצם קבוצה של אנשים שמגיעה כל יום שישי ונוצר מין חוג חברתי כזה. איזה תוספות יש למי שבא לכאן ללמוד מחשבים? מעבר לשימושי המחשב, יש בעצם איזושהי פעילות חברתית שנוצרת סביב הנושא הזה. פורומים שיש בפורטל מודקה שמדברים ביניהם, אימיילים שאנחנו מלמדים אותם איך לשלוח, והם שולחים תמונות אחד לשני, סיפורים על טיולים או דברים שהם עשו, וממש סביבה חברתית מלאה ברשת. איך הקהל המבוגר תופס את המרחב של האינטרנט? התפיסה היא קצת, של המרחב הווירטואלי היא קצת קשה. למשל, שאנחנו פותחים כתובת מייל לאחד האנשים שבאים לכאן, קשה לו להבין שמכל מחשב שמחובר לאינטרנט בכל מקום בעולם, הוא יכול להיכנס לתיבת מייל שלו, לקרוא דואר ולשלוח דואר. כמה זמן אתה במרכז להבה? כחודש ימים. איך אתה מרגיש בקשר לחוויה החדשה? זו באמת חוויה חדשה, כי בדרך כלל אני קצת גולש פה ושם, אבל זה נעשה באופן אקראי.